סבא. ליום? הולדת. השמונים. מזל טוב. מיקרו. הנכדים. והנינים. והנינים. מזל טוב לסבא. מזל טוב לסבא. ביום ההולדת השמונים. היום אבא בן 80, אישה אחת, שלושה ילדים, שבעה נכדים, שני נינים והרבה הרבה יצירה בתחום האומנות, התעשייה ובעיקר בחוכמת חיים שאימא ואבא נתנו לכולנו. כתרומתי לחגיגות ה-80 רציתי שוב ללכת אחורה, לראות איפה זה התחיל, והפעם עם אבא ואימא שיובילו אותנו. הילדות שלי הייתה מושפעת בעיקרו מהעובדה שאני חליתי בגיל 6 בשיתוק ילדים. נקודות ציון במיוחד היו בשבילי אחרי כמה שנים ללמוד לרכוב על אופניים. וזה הודות לאחותי רות, שהיא הייתה 4 שנים יותר מבוגרת, והיא לקחה לעצמה ללמד אותי לרכוב על אופניים. וזה היה בשבילי שלב שיכולתי לקפוץ ממש לתוך החיים הרגילים. ומאז אני כמעט לא סבלתי מזה. זאת אומרת, היו משברים. אני למשל לא יודע לרקוד, ואני לא יכול לעשות ספורט. ועצם ההתקשרות, הבעיה, להתקשר עם בחורה, והייתה בשבילי, קודם כל, אם אני לא יודע לרקוד, אז מה אני אעשה איתה? עד ש... אני לא יודע אם אתה רוצה לקפוץ כבר לצילי. צילי הייתה בשבילי, היו לי חברות, אבל שום קשר אינטימי אף פעם לא היה לי, ואני סבלתי מאוד מזה. זה קרה עד כדי כך, אני יודע אם הסיפור הזה כל כך מעניין, עד שהחלטתי פעם להיפגש ולהתקשר עם זונה. אני נסעתי עם אופניים לווילהלמשטראסה, והורדתי בעליית המדרכה את הרגל השמאלית שלי, הבריאה, והתחלתי לדבר עם זונה. והיא מאוד קיבלה אותי יפה. אני הייתי בחור יפה, אני חושב. ככה אני חושב, בכל אופן, ככה אמרו לי, ולפי התמונות. התחילה לדבר איתי, ואני אמרתי, אני לא אמרתי, אני הסכמתי עם כל מה שהיא אמרה. בוא איתי, היא אמרה, ואני ירדתי מהאופניים, והתחילה, היא פתאום היא רואה שאני צולע. והיא הסתכלה אליי מלמעלה למטה ואמרה, אוי! ברור, הכל בגרמנית. אני שכחתי, אני צריכה ללכת כמה רגעים למקום הזה שם, בווילהלמספלץ. יש מוסטש, מה שנל, גן, יש הפגסן, בווילהלמספלץ, דה וסהול, יש כמה גלייש וידה. אני חיכיתי, יכולתי לחכות אותה את היום, היא לא חזרה. זאת אומרת, זו הייתה מכה חזקה מאוד שהשפיעה אליי שנים. בבית ספר, אני מהנכות שלי לא סבלתי. להפך, זה היה לי נעים מאוד שלא הייתי צריך להיות לא בהתעמלות ולא הייתי צריך ללכת איתם לטיולים. אני חשבתי שזה באמת גם פלוס גדול. אפילו החליטו לארגן טיול לאנגליה. והמורה הזה, דוקטור בקס,
מצא את זה כמובן מאליו שגם אני משתתף. אני בטוח שזה היה בשבילו עול, מפני שלהרבית דברים, להביא מקומות, היה לי בכל זאת קשה ללכת. אני, אתה אחר כך זוכר שעשיתי אלבום, והייתי מאוד כישרוני לעשות את האלבום בצורה מיוחדת במינה, במינו, והתלמידים עמדו על זה שאני אראה את זה גם לדוקטור בקס. הוא קיבל את זה באמת, ואני עשיתי לו היתק מזה, והוא היה מאוד מאוד מבסוט. אני נולדתי בנורדשטרסה 71 בבון אם ריין. והיה לי, יש לי הרבה זיכרונות, ורציתי לחלק את הזיכרונות עם המשפחה שלי, ונסענו לראות את הבית בשנת 85, אני חושב. ועמדנו לפני הבית, ומצאנו שבבית גרה עכשיו קומונה של צעירים, וחבר'ה נחמדים מאוד, והם הסכימו להראות לנו את הבית. התברך שהבית במצב מצוין, שמור כמו שאני זוכר אותו מהילדותי. היה מונה של הגז, היה מונה של, של החשמל, באותו המקום כמו שהוא היום עוד. הכל, הכל שמור, כאילו שעזבתי את הבית, וגם גם צבוע יפה ונקי מאוד. הייתה לנו גינה מסביב, גינה יפה מאוד, ואני אהבתי מאוד לשבת ולהתעסק בגינה. אני זוכר שהיה שולחן כזה. היה שולחן כזה עשויה מברזל יציקה, עם כל מיני צורות. ובאמצע השולחן היה חור, ואני לקחתי חול והביתי את החול ושפחתי אותה, את החול דרך החול הזה, ומתחת לזה אני שמתי שקית, וחשבתי שזה מין תחנה שעושה קמח. ואחר כך לקחתי באמת את האדמה הזאת ושמתי מים ומרחתי אותה. אז אלה הזיכרונות שלי הראשונים שאחר כך הביאו אותי לזה שהתעסקתי עם חמר. ואהבתי מאוד לעשות פסלים. אני זוכר את זה כמו שהיום. אני זוכר גם שקרל קוסמן בא וקלקל לי את העניין הזה. והוא אמר שזה זה ילדותי, זה צריכים לעשות משהו אחר. אז אנחנו הלכנו לתפוס תרנגולות. אני הייתי חלש בזה, אבל הוא היה חזק מאוד בזה. הלכנו לתפוס תרנגולות, ושכבנו על יד הגדר, ושמישהו עבר ברחוב, עזבנו את התרנגולת והיא רצה, והאיש הזה שבא בדיוק ברחוב הזה, נורא נבהל. אותו הסיפור גם עשינו עם ארנק כסף. לקחנו ארנק כסף ריק וקשרנו לזה איזה חוט וזרקנו אותו לרחוב וחיכינו עד שמישהו בא וברגע שמישהו התכופף ורצה לקחת את זה אנחנו משכנו את הארנק כסף. חבר'ה מניה. סיפורים של הסיפור של הילדותי. אחת הדברים התענוגים שלנו הייתה, היה להרגיש את אנה העוזרת שלנו. אנה הייתה בחורה שאני זוכר אותה שמינה,
ופנים עגולות, ותמיד דפקנו לה על הטוסיק שעברנו אליה, ותמיד עשינו לה איזשהו קונס, למשל סדרה לפני שהיא אז גמרה את העבודה בצהריים, סדרה יפה מאוד את כל הכלים במטבח, ואנחנו, קרל קוסמן ואני, חשבנו שצריכים קצת לעשות צחוק ממנה, והלכנו למטבח והפכנו את כל הסירים ושמנו אותם על הרצפה, ופה היא התחילה לשאול, יוסף, was hast du schon wieder gemacht? אבל היא אף פעם לא כעסה עליי. אני זוכרת שהיא הייתה טובת לב, ויום אחד הלכנו, גם היא הזמינה אותנו לבקר במשפחה שלה, בטרויסטורף. וטרויסטורף זה קרוב לבון, ומאוד בדיוק על יד נחל, שנחל, אני חושב שהער נכנס לריין, והלכנו לדוק דגים, ולא הצלחנו, לא הצלחנו בשום אופן לדוק דגים. אז אחר כך, בדרך הביתה, אנה החליטה, מבלי שאנחנו ידענו, לקחת, לקנות איזשהו דק בחנות, והיא אמרה, הנה, זה תראה לאבא שלך, שבינו שתפסנו דק. הייתה טובת לב, אני לא יודע מה קרה לה. היה חבר שלי, הנס המרשלג, שגם את זוכרת אותו. ודאי, ודאי, כמו היום. הוא היה גר ברומרשטראס, לא רחוק מאיתנו. והנס המרשלג, היה לו משפחה באויסקירשן. וקרוב לאויסקירשן יש מתחיל האייפל. ולמשפחה הזאת היה עגלת צוענים ששמו אותם בתוך היער. והנס המרשלג ואני קיבלנו את העגלה הזאת, אנחנו עשינו מזה ממש בית וגרנו שם. והדבר הראשון, כשחזרתי אז ממימל, אני קופץ עכשיו כבר לממל, לקחתי את סילי וביקשתי, זה היה בזמן היטלר, ביקשתי רשות אז לבלות עם צילי ביאמר הסקנן. היטה. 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 ציגוינבאג, אבל אנחנו קראנו לאיזה היטה. ואנחנו בינינו לילה או שתיים. ובסביבה הייתה... נהדר. היה מעיין שלקחנו את המים משם. ואני בישלתי. ואת פישלת. זה היה סיפורים שאני אולי סיפרתי לך גם, שאנחנו נסענו לבקר את סבתא. היה לי ממש אושר, אני מרגיש את זה ששום משקע, לא זוכר שום דבר מה שנתן לי משקע מעציף. היה לי אושר. בהחלט. ושוב הרגשה שאתה זר, שאתה יהודי, בגרמניה לפני לא, כמה שנים לא, לפני הלחצים? לא, לא, לא. אני זוכר רק מקרה אחת, שבבית ספר היה לנו מורה ציור יוצא מן הכלל. יום אחד הוא נתן לנו תרגיל לקחת דף נייר ועל הדף למלא, לעשות מסגרת עם... רדיס פדר, זה משהו עם דוש שחור. דוש. כן. ולמלא את המסגרת הזאת עם קשקושים, זאת אומרת, עם קישוטים. ואני עשיתי את זה, והוא בסוף לקר את הנייר ביד, ואמר, אברהם, das sind ausgesprochen orientalische Ornamente.
אני בטוח היום שהוא אמר את זה בכנות, או שבדעה שבאמת יש משהו בזה. אני סיפחתי את זה בבית, ואמא שלי במיוחד קפצה על זה ואמרה, מה? הוא אמר את זה? ברור שזה ביטוי אנטישמי. למחרת, אמא ואבא הפיעו בבית ספר והתלוננו על המורה הזה. אני מרגיש אותה היום שזה עשו למורה עוול. אני בטוח בזה. אני בטוח שהוא מצא בהחלט שהשורשים שלי הם באוריינט, ואני צייחתי שם אורנמנט אוריינטלי. אין שום דבר רע בדבר הזה. זה היה באמת המקרה היחיד שהרגשתי איזשהו אנטישמית, שהוא בכלל לא היה אנטישמית. אני יכול להבין את השנאה של היהודים שבאמת סבלו, וכמו שסבלו, סבלה המשפחה של צילי. אני יכול להבין את זה בשכל שלי, אבל בתוך תוכי אין בי השנאה הזאת שאני מרגיש לפעמים ביהודים שעברו את השואה במלואה. אני בהחלט מבין אותה, אבל השנאה הזאת אני לא תופס, ואני חושב שהגרמנים של היום הם לא הגרמנים שהיו אז, והגרמנים שישבו בריינלנד לא היו אלה שישבו בברלין. הייתם משפחה דתית? לא, בהחלט שלא. אבל אבא שלי חשב לנכון לחקוק את השבת. זאת אומרת, אני לא זוכר אם הדלקנו נרות. אני לא חושב שאמא הדליקה נרות. לא, אני גם לא חושבת. הייתי שם כן, שבת. אז היינו, כן, נכון. אבל שבת הייתה... חק, היה חק בבית. אני לא זוכר, אנחנו לא אכלנו כשר, אנחנו לא אכלנו חזיר, אנחנו לא, היה לנו חלוקה בין חלבי ובשרי, ובכל זאת, אבא שלי מצא לנכון לבקר בבית כנסת איתי, בטמפלשטראס בבון בחגים. הבר מצווה שלי חגגו בצורה יוצאת מן הכלל, ואני לא אשכח את זה. זה היה בדיוק שבוע אחרי חגיגת זיכרון לבטהופן, לאיזשהו מספר עגול למותו של בטהופן, שהוא נולד או שהולדתו של בטהופן, אני לא זוכר כבר. וכל בון הייתה מקושטת אני חושב שמעץ של טננבאום, עץ שדומה מאוד לעץ אורן. ארזים, כן. ענפים של ארזים קשרו אותם ועשו מזה גרלנדים כאלה. או אשוח. אשוח, עץ אשוח, נכון מאוד, טננבאום. עץ אשוח, נכון? עץ אשוח, כן. ואחרי ש... בגמר, אחרי שגמרו את החגיגות, עברו בעיר מכוניות גדולות שאספו את הגרלנדים, את הקישוטים האלה. ואוטו כזה אחת עבר גם את הנוכטשטראסה, ואבא שלי תפס אחת הנהגים ונתן לו בקשיש ואמר, בוא תביא את זה פה לחצר שלנו. והוריד את זה, את כל הגרלנדים, ועם הגרלנדים, את הקישוטים האלה, קישטו את הבית חרושת, את חלק אחד של הבית חרושת. ושם התקיים הבר מצווה שלי. ובבר מצווה שלי באמת באו הרבה מאוד אנשים, ובאו
כמעט באה גם את כל הקהילה היהודיה. ואני זוכר היטב קנטור באום, שהוא לימד אותי את הפרשה, נחמו, כן. ולמתנה קיבלתי ממנו מקנטור באום שקית עם תפילים בתוכו. והוא לימד אותי גם איך לשים אותם, ברור. את השקית אני שמתי בארון, ויום אחד בא אבא שלי ואומר, אתה יודע, יוסף, אתה למדת, תשתמש בזה. אחרי שבועיים או שלושה, אבא שלי קרא אותי, בוא הנה, אני רוצה להראות לך משהו. הוא לקר אותי לארון הזה, איפה שמנו את השקית עם התפילים, והוא ראה, תסתכל מה קרה פה. התברר שיצא מהשקית העלים של בצל. ברגע שהוא העיר לי אותם להשתמש בזה, הוא גם שם בצל בזה ורצה לבדוק אותי אם אני משתמש בזה או שלא. היה לצי גדול מאוד, עוד יותר גדול ממך. לא. אחד הזיכרונות הנוספים שלי, שהיינו נוסעים בציפקה לבקר את יום האלה ברמת השבים, היה סיפורי פאפה לאופולד. לאבא שלי היה חוש הומור יוצא מן הכלל. סיפור היה מפורסם, אפילו בקהילה התפרסמה, שאחרי המלחמה גילו לוח זיכרונות לחיילים יהודים שנפלו במלחמה בבית כנסת. והיה מין פקטוטום בעיר, עם גיבנת, צולע, ובכלל קצת מוגבל. אז הוא עמד לפני הלוח והסתכל, אבא שלי ניגש אליו ודפק לו על הכתפיים, אמר, "Wenn du nicht so ein krummer Hund wärst, stehst du jetzt auch auf der Tafel." אילו שלא היית כזה מסכן, השם שלך גם היה מופיע בלוח הזה. וכרגע סיפורים שנכנסים לי לראש, אבל יש רבים מאוד. הרבה פעמים אנחנו יצרנו כנופיה של אבא, דודה רות ואני נגד אמא שלי. אני זוכר למשל שאמא פעם הביאה לשולחן מנה אחרונה, פודינג כזה, בצבע כזה בהיר צהוב, ואבא כנראה ראה את זה כבר במטבח. היה לו, פתאום הוציא, כשאימא הביאה את זה על השולחן, הוציא שלושה משקפי שמש, וחילק את זה בין הילדים. כולנו לבשנו, הרכפנו את המשקפי שמש ואכלנו את העוגה, את הפודינג הזה. אבל אימא לא אהבה את זה. אומרים שבריינלנד, בבון, יש הומור אמיתי, טבעי, ושאבא ואנחנו כולנו רכשנו, גם אחותי הייתה, היה לה הומור רב, ואימא באה מאזור הנופר, ושם לא הכירו את ההומור הזה, ובמובן זה היא הייתה יחידה ואומללה קצת אצלנו במשפחה. רימר שטראסה, הרחוב שחוצה את הנורד שטראסה, קרוב מאוד, והבית כברות היהודי היה מאוד קרוב לבית שלנו. כך למשל שלאבא שלי, שהיה כבר מבוגר יותר, היה לו מנהג להשתתף כמעט בכל לוויה.
אני לא יכולתי להבין את זה, אבל גם אני לא השתתפתי בזה. אבל הוא חשב שזה אחת החובות שלו, היהודיות שלו. אנחנו אז ביקרנו בבית קברות, ההתרשמות הראשונה הייתה שטיפלו בבית קברות בצורה יוצאת מן הכלל. וגם בקלות מצאנו את הקבר של אבא שלי, שהוא נפטר בשנת 36, כן? הוא היה אז בן 67, ומצאנו את הקבר של סבא שלי ושל אשתו. לסבא שלי קראו יוסף, כמו שקראו לי, יוסף אברהם. אני התרשמתי מהרגישות של מיה ונטלי, שהלכה לפני שהחלטנו לבקר בבית קברות, הלכו לקנות פרחים. והם באו עם פרחים, ונטלי מצאה במקום איזו צנצנת ישנה, והיינו מוכנים לשים צנצנת עם פרחים על הקבר של אבא שלי, וזה הרשים אותי, ועד היום אני לא אשכר את זה. סיפור נחמד שהיום עוד משיג אותי, שעשינו לכבוד כבר הלימודים הביטור צייטונג. כן. והיה לנו בחור אחד, גדי כשמו, שידע לצייר. הוא עשה קריקטורות מהחבר'ה שלנו, אחרי, תחת הכותרת, פגישה אחרי 30 שנה. וצייר את אותי עם הרגל, מהרגל הוא עשה איזושהי מכונה עם ידיות, וזה עשה פוף פוף אחורנית, והיה כתוב למטה, אברהם hat sein Bein verbessert. אברהם שיפר את הרגל שלו. אם אני חושב היום על זה, כמה מעניין שאז כבר הוא תפס אותי את עצם כל הכישרון שלי, עד היום הזה אני עוד עובד על זה, למשל, לשפר את הפרוטזה שלי. והרבה פעמים שכחתי את זה ונזכרתי שהבחור הזה ראה את העתיד ואמר לי, אז כתב על זה אברהם hat sein Bein verbessert. זה לא סיפור נחמד? ואז ידעת כבר שאתה רוצה ללמוד רפואה? ואז זה נתן לי איזושהי דחיפה, כן? במיוחד שעברתי גם ניתוחים. עשו לי ניתוח מאוד רציני, רצו להעביר שרירים, שרירים שפעלו קצת, רצו להעביר אותם למקום איפה שהם יותר יעילים, אבל לא הצליח העניין הזה. הייתי צריך להתחיל את הלימודים בבון. דואן הייתה אוניברסיטת שטאט,
עיר של אוניברסיטה, והתנאים שם היו נוחים מאוד לנסוע באופניים לאוניברסיטה ולחזרה ולגור בבית שלה. בשנת 1933 היטלר עלה לשלטון והאוניברסיטות קיבלו הוראה להוציא את התלמידים היהודים מהמסגרת של הלימודים. אני קיבלתי מכתב הביתה, הייתה הפתעה גמורה, אבל אני לא הייתי היחיד, וכבר לא הלכתי לשם, לא ראיתי גם את החברים, ולא ראיתי אף סטודנט אחר, והתייעצנו בארגון הסטודנטים שלנו, והתברר שאחת הסטודנטים והחבר שלי, עדיה קוניקוב, שדרך אגב גם היה הלייבבוך שלי, יש איזה קשר מיוחד בין סטודנט צעיר להיות סטודנט בסמסטר יותר גבוה. ועדיה קוניקוב לקח אותי בתור לייבפוקס, זאת אומרת, בתור הסטודנט הצעיר, וקשר איתי קשר מיוחד, והקשר המיוחד עוד קיים עד היום הזה. אבל מה שבמיוחד היה שהוא, הבית שלו היה בממל. ממל עיר שהייתה פעם שייכת לגרמניה, אבל בזמן ההוא היא הייתה שייכת לחבל ליטא. והוא היה גר שם, ושם החליטו יחד עם עוד סטודנטים יהודים להקים מרכז הכשרה לסטודנטים שהיו צריכים להפסיק את הלימודים ולהכשיר אותם וגם לעשות הסבת מקצוע במיוחד בשביל אלה שיש להם מקצועות ש... בפלסטינה לא היה מקום בשבילם, ללמד אותם מקצוע חדש. גם אני הייתי אחד מאלה, ונסעתי מהר מאוד לממל. שם באמת קיבלנו בית סחור בעיר, אלכסנדר שטראס, נכון. אלכסנדר שטראס נומר 10, נכון? הכינו בשבילי מקום בבית מלאכה של מזכירות, ושם למדתי מקצוע, למדתי בעיקר להלחים ולרתח. זמן החופשי, כשהלכתי הביתה, קרה לי המזל הכי גדול בחיים שלי. אפשר לחשוב, וזה אמת. וזה צילי, זוכרת בוודאי, את יותר טובה, בדיוק כמו לי, שפגשה אותי בגשר. בליבאושטראס. על הגשר, או לפני הגשר. לא, שום גשר שמשר. ברחוב, ליבאושטראס. זה לא היה גשר שם? לא, אתה באת לקראתי ואני באתי לקראתך. כן. וצילי ראתה אותי. והתאהבתי בו, פשוט מאוד. אהבה. לא, אבל אז התחלנו כבר לדבר אחת עם השני, תכף. אבל... אחר כך אני באתי לקיבוץ, לאותו הקיבוץ. כן. ראיתי אותה ברחוב. כן. התאהבתי בך, במבט הראשון, והחלטתי שאני הולכת לבקר אותך בקיבוץ קודם. כן. הלכתי... איך, אמא, איך ראית אבא לגשר? איך ידעת? לא גשר שמשר, שום דבר לא. איך ידעת בכלל שהוא בקיבוץ? ידעתי, ראינו אותם כבר ברחוב, ומהם עיר קטנה, אז ראו פנים חדשות, אז ידעו, אלה הסטודנטים שבאו מגרמניה. הפליטים. הפליטים אמרו. הפליטים. אבל פליטים. וידעתי שהוא נמצא שם והלכתי. ברחוב הוא היה נסע על אופניים? לא, הוא בא לקראתי עם מעיל כזה קצר, אלגנטי. שלושת רבעי. אבל הוא צלם. כן, ומה? אז מה? לא הפריע לי, בכלל לא.
אני חושבת שבכלל לא ראיתי את זה. נכון? את צריכה לספר שאת, אחרי שהפסקת בפרנקפורט ללמוד, את התחלת לעבוד אצל רופא, בתור פרקטיקנטית, נכון? כן. זאת אומרת, את גרת בממל. כן, כן, כן. גרתי בממל ועבדתי בממל, ואחר כך עברתי לקיבוץ ההכשרה. כן, באת לבקר אותנו ושאלתי... והחלטתי לבוא לקיבוץ. ואז התחיל באמת... מה התחיל? חיים מאושרים שלנו, באמת. שאמא הצטרפה, אבא, שאמא הצטרפה לקיבוץ, מיד היא הצטרפה... איך גרתם? היה לך חדר שלך, אמא הצטרפה אליך, מה? מה פתאום? מה, בזמנים האלו שאני התיישב לבלי שניסיתי פה? אני, מה באמת? היה חדר לבחורים, והיה בחדר לבנות? כמה חדרים, היו כמה חדרים לבחורים. וכמה חדרים של בחורות. אבל היה גם חדר באמצע. לא נכון. זה גוזמה. אבל אני מוכרחה לספר שאז כבר סידר כל מיני דברים לחדר שלי. על יד המיטה היה לי שולחן כזה חמוד, אתה זוכר? שאתה עשית. כן, וכל מיני פסלים קטנים. היו שתי קומות. שתי קומות, כן. מיטות על שתי קומות. אני הייתי למטה. כן. ושם היה לי שולחן כזה שיוסף עשה לי עם תמונה יפה. אתה זוכר? כן. תראה, זה כבר 57 שנה. מיין גוד. כן. אמא, את יודעת שהמחנה הזה הוא להכשרה כדי שאנשים יבואו ל... ודאי, ידעתי ברגע שנכנסתי לקיבוץ, ידעתי שאני גם נוסעת לפלסטינה. זה היה ברור. ומתי ידעת שאת תתחתני עם האיש הזה? לא, זה לא הלך כל כך מהר. לא. אבל... רגע, לא שאלתי אותך. אני לא זוכרת, אני חושבת שהחלטתי כבר צ'יק צ'ק, לא? ברגע שראית אותו ברחוב החלטת עם האיש הזה אני רוצה להתחתן? לא, עד כדי כך לא, אבל כשנכנסתי לקיבוץ, היינו יחד, אז אני החלטתי שזהו זה. אבל לא סיפרת לו. לא, אני חושבת שלא. למה הוא צריך לדעת הכל? עד היום הוא לא ידע. בדיוק. לא, באמת. לספר את הכל? לא, עד גבול מסוים. בבקשה. כן? בבקשה. אם אתה רוצה? לא חשוב. היה לא... את הכל. לא, אבל... את הכל. לא, אני רציתי עוד לספר דבר כזה שידעו לכם שזה היה קיבוץ הכשרה מטעם הארגון קייפאו, הוא ארגן את זה, אבל הארגון הגק היה החלוץ הגרמני, המרכז בברלין. זאת אומרת, זה היה ממש קיבוץ הכשרה כמו שהיו קיבוצים הכשרה בהרבה מקומות. ובין היתר היה קרוב אלינו גם קיבוץ של הליטאים, של החלוץ הליטאי. וכדי ללמד אותנו למשל עברית, שלחו משם חבר'ה... כן, שגרו אצלנו. כן, והתחלנו שם ללמוד עברית. אנחנו לא ידענו, אני למשל, לא ידעתי מילה עברית. גם אני לא ידעתי. אחרי שנה הגיע הזמן שאנחנו נקבל צרטיפיקטים, והיה חוסר בצרטיפיקטים. החלוץ היה צריך לחסוך צרטיפיקטים, והיה מנהג כתוב מלמעלה, שכל בחור היה צריך לתפוס בחורה, ולהתחתן איתה, זאת אומרת, חתונה אזרחית. בשבילנו זה בכלל לא היה בעיה. והתחתנו בממל. ההורים היו מופתעים שאנחנו לא נעשה חתונה בבון, אבל לא היה זמן לזה. לא היה זמן, הכל הלך כל כך... מהר ובלי בעיות התחתנו וקיבלנו גם... עם עוד זוג משם. עוד זוג מאותו הקיבוץ. אתם התחתנתי עם עוד זוג. באותו הזמן, באותו הזמן. באותו היום. כן, ואלה גם היו החברים שלנו.
ובילינו, השנו לעצמנו לנסוע גם לסוף השבוע לנידן, נכון? נכון. איזה מקום יפה. נידן זה מקום נהדר, בעיקורי של הף... תספרי, את. עם חוף נהדר, עם חול שלא רואים את זה פה. חול כזה לבן, לבן, ודק, דק, דק. זה היה משהו, וגרנו אצל... אצל עיקר. עיקר, כן. שהוא השתדל כל כך, הוא לא ידע מה לעשות איתנו, נכון? כן. ארוחת בוקר וזה וזה וזה. היו לנו באמת ימים נהדרים, רק... אני זוכרת, היו צריכים לנסוע, לנידן היו צריכים לנסוע באונייה הקטנה, אתה זוכר? כן, כן. על הכור שהף. על הכור שהף זה נקרא, המים האלו. ושאני רק רואה מים באונייה, כבר לא טוב לי. ואני עשיתי ליוסף נסיעה של איזה שעתיים או משהו, הוא לא ישכח את זה. אני ישבתי, יש לנו תמונות מזה, אני ישבתי ככה חצי מטה על ספסל. הוא היה כל כך מסכן, לא ידע מה לעשות איתי. אבל התאוששתי שבאנו, כשהאונייה הגיעה, התאוששנו. היו לנו ימים מאוד מאוד יפים, כן, נכון? זה היה 29 לאוגוסט, כן. וכבר התחיל שם קצת סטאף. ובכל זאת, אחר כך נסעתם באונייה שוב לארץ. בהחלט, כן, בהחלט. לא, אז זה, זה היה את האונייה הרבה יותר גדולה ויציבה על ירוזלם. זה היה... ויצמן ביחד, מאוד חשוב. כן. ובאו הרבה עולים, ותספרי איך שהגענו... כן. האונייה גם עגנה על יד יפו, אבל היה כל כך יפה על האונייה, נכון? ולא ידענו, אף אחד לא חיכה לנו. חשבנו, יש לנו פה אוכל ויש לנו פה... אבל לא נתנו לנו חדר יחד, חס וחלילה. לא. לא, יוסף ישן מי יודע מה, ואני ישנתי עם כל מיני בחורות. אני מדל שאני בכיתי אז נורא, אז כבר התחלתי לבכות. לא חשוב, אנחנו לא חיכה לנו, אף אחד לא חיכה לנו בחיפה. אז חשבנו, אם יש לנו כל התנאים הטובים, אנחנו נמשיך לחיפה. ובאמת, המשכנו לחיפה, ירדנו בחיפה, אף אחד לא קיבל אותנו. זה בוודאי שלא, לא היה. לא מאש משפחה, אבל לא מהמכירים, אנחנו היינו... 134, אף אחד לא בא. והכניסו אותנו ל... לאוטובוס, ככה כמו... לאוטובוס לבת גל... לבת גלים. בת גלים. ושם שוב אותו הדבר. אסור היה לי לחיות יחד איתו באותו החדר. אז הוא היה שם ואני הייתי פה. שוב בכיתי. כל היום בכיתי. לא, עד כדי לא, כך? לא, אני היה לי נורא נורא עצוב. היה מצב מאוד כן. קשה. לילה אחד, וזה היה מספיק. כן. ולמחרת בבוקר בא שוב אוטובוס, היה הכל מאורגן. ואז שיוסף כבר סיפר על זה, מדמה לי ש... לא? אין דבר כזה. לטבריה? אז נסענו לטבריה. כן. ובדרך אני בפעם הראשונה ראיתי... רגע, אבל תספרי באמת שעשו לנו מפקט. חילקו לנו... בחוץ לארץ היינו צריכים להתחייב לא לעבור לערים. לא לגור... כן. בתנאי הזה קיבלנו את הצרטיפיקט. היינו צריכים ממש לתת התחייבות כזאת. כל החלוצים היו צריכים להתחייב, אני לא יודע, לשנה או יותר, אני לא זוכר, לא לעבור לערים. פחדו שהחלוקת האוכלוסייה לא תהיה נכונה. אז שאלו אם אני יכול להיות חקלאי, הייתי מוגבל בגופי, אז אני אמרתי, אני למדתי להיות רתח, והייתה לי גם תעודה. עברתי, לפני שעלינו ארצה, עברתי בברלין קורס לריתוך והלחמה, בבית ספר לריתוך והלחמה גרמני, שקיבלו אותי בתנאי שאני מראה שיש לי כבר היתר יציאה מהארץ. בתנאי הזה הם נתנו לי באמת שיעורים. הייתי היהודי היחיד בין 20 או יותר חבר'ה כולם חזקים, נוצים, אבל טיפלו בי יפה ולמדתי פרפקט, והעיקר קיבלתי תעודה, ואת התעודה הראיתי בבת גלים, ועם התעודה הזאת
שלחו אותי למגדל, ולמחרת הראו לנו את האוטובוס שנוסע לטבריה, ומטבריה היינו צריכים לעבור אוטובוס ערבי שנסע הלאה, בכל אופן נהג ערבי היה, נכון? לאן נסענו? לכיוון צפת. נכון. כיוון צפת, ועל יד מגדל, אמרנו לו, על יד מגדל, היה שלט מגדל, פה תרדו, אבל יותר מהכפר לא ראינו, למעלה יש שם הכפר. היו שם בתים, כמה בתים. וקיבלו אותנו, התושבים קיבלו אותנו כמו שהסתכלו עלינו, כמו שהיום מסתכלים על האתיופים, אני בטוח. עברית כמעט לא ידענו, חוץ מכמה מילים שלמדנו בהכשרה. לא, אבל אמרו לנו שם לעלות למלון הזה. כן, כן, הראו לנו מלון ש... מישהו בנה שם, איש עשיר, אינני יודעת מאיזה ארץ, בנה שם מלון גדול מאוד. אמריקה, אמריקני. אמריקאי. ושם הכניסו את כל ה... שם גרו רק עולים חדשים. הסיפור, סיפרו לנו אחר כך. האמריקאים סיפרו שטבריה תהיה העתיד של התיירות, והם חיפשו, הציעו להם מקום קרוב לטבריה, לבנות באמת מקום בראש ההר, התחילו לבנות מלון. ובאמצע התברר להם שהעניין הזה כל כך מהר לא הולך עם טבריה, הפסיקו את הבנייה וחילקו את העולים לבניין הזה שלא היה בכלל גמור. ושם אנחנו קיבלנו שני חדרים. שני חדרים. ורצפה, לא הייתה רצפה, זה היה איזו קציקה שלא גמרו אותה או משהו. כן, הביטוח. חלונות לא היו. בית כיסא לא. אל תקסים. בית כיסא ליותר. בסוף הפרוסדור, על שניים, אני חושבת, שני בתי כיסא, ל-200 איש. כן. ושם היו כל מיני שפות ו... אבל מים היה לנו שם. מים היה לנו, והיה לנו מטבח מאוד גדול. מה זה מטבח? קיור, נכון? וזהו זה. אבל את הסיפור הכי מעניין, אני הראיתי את המכתב כשקיבלתי לעבוד שם בתור רתח במחלקת המים. בערב נפגשנו בלשכת עבודה, ואני אמרתי, אני רתח, אני קיבלתי את המכתב הזה, אין דומבים ואין יער, אין לנו דבר כזה, אין לנו מקום עבודה בשבילך, חוץ מזה, חוץ מעובדה שאתה יכול לרדת עם אשתך ביחד, לעבוד בפרדס מלצ'ט, ולקטוף תפוזים. וככה גם עשינו את זה, והיו זמנים יפים מאוד. קיבלנו... בבוקר השכם, נכון? 20 פיאסטה כל אחת. לא, לא, מה? 20 פיאסטה כל אחת. אגורות. פיאסטה. פיאסטה? פיאסטה. אז 20 פיאסטה. זה היה די הרבה. ואת כתבת תפוזים ואבא ישב למטה? בדיוק. הוא היה עצלן כזה. ואני תמיד שבא המשגיח, אמרתי, איך קראו לו? שבתאי. שבתאי. אמרתי לו, שבתאי, אז הוא התחיל לעבוד, השוויצר הזה. שבתאי. כאילו שבתאי, אז הוא התחיל לעבוד. ומה שעוד היה מעניין, תפוזים זה בשבילנו. אני זוכרת בבית שלנו, שילד היה חולה, אז קנו תפוז, לשמח אותו. ופה כל כך הרבה. ומה עשו אותי מהתפוזים עם המזמרה, שכותבים בה את התפוזים, כבר לא עבדה כל כך טוב, אז הכניסו את המזמרה לתוך התפוז ועשו ככה, אז היא שוב התחילה לקרוא את התפוזים. אז אני לא הבנתי את זה, איך זה, מה עושים פה? ואם החמור לא רצה ללכת, זרקו להם... גם כן, תפוז. אני, זה באמת, זה היה בשבילי... אבל היה זמן מאוד טוב. ועלינו עם סל כזה מלא תפוזים. עד ש... קיבלתי קדחת. מלאריה. כן. זה היה אזור... אזור של... של מלאריה, קדחת. והיא חלתה צורה חזקה ביותר, והרופא, הרופאה... הרופאה. כן, דוקטור...
חתיני. נחמדה מאוד, רוסיה, היא אמרה, אתם צריכים לעזוב את האזור. זה התרופה היחידה, חוץ מחינין, שהיא קיבלה. אבל קודם כל צריכים לעזוב את האזור. אסור שהיא תקבל עוד פעם עקיצות נוספות. ואיך גרנו שם, לא היה לנו... שם נתנו לנו שתי מיטות מברזל, שמישהו זרק שם. ואת כל הבגדים, מה שהיה לנו ולא היה... שמנו בלילה על המיטות וככה ישנו. ושהרופאה באה, שאני חליתי, אז היא ראתה את זה. אז היא דאגה והביאו לנו מחצלות. זה היה מזרון פרדייס. זה, נכון? כן. אז יודעים להעריך כל דבר, זה באמת... טוב, הסיפור הלאה בקיצור, שסיפרתי את הסיפור גם לאנשי הסתדרות בלשכה. כל ערב הלכנו ללשכה. כן. לדעת אם יש לנו עוד מקום עבודה בפרדס. אז תכף אמרו, אם ככה, אתה יודע, יש לך... תעודה להיות רתח, אז בומד אליו תסתיעו לחיפה ותתחיל לעבוד ברכבת. וינואר אנחנו עזבנו את מגדל, נכון? נסענו לחיפה, חיפשנו שם חדר. אחרי שהיינו חודשיים. חודשיים היינו בסך הכל במגדל. היה מקום... יוצא מן הכלל, היום יש לנו עוד זיכרונות שהיה זמן קשה, אבל אנחנו היינו מאושרים ואנחנו... זה היה מקום כל כך יפה ונוף כל כך נהדר. זה קשה מאוד לתאר את זה. ובחיפה מצאנו דירה... דירה, נו באמת. נוגו, חדר. חדר, דירה. חדר בבית... דירה. בית וסקובויניק. וסקובויניק, כן. למחרת נסעתי לרכבת, לתחנה. וכל ברגל, נכון? בוודאי, ואוטו לא היה. אוטובוס גם כאילו. לא, זה לא רחוק, זה לא רחוק. ירידה כזאת, ו... אבל גם צריכים לעלות אותה, אחרי העבודה. התייצבתי בבתי מלאכה של הרכבת, ועם התעודה שהבאתי מברלין, מיד קיבלו אותי, ואני נשלחתי לשם בתור מבצע של כיבוש עבודה. עבדו ברכבת איזה 600 ערבים ואיזשהו פחות מ-100 יהודים. ואני לא זוכר שהמספר של היהודים גדל במשך הזמן שאני עבדתי שם. אני עבדתי שם, נשארתי שם 6 שנים. היה מעניין ביותר, אני למדתי את המקצוע, באמת למדתי את המקצוע, והכרתי שם חברים, גם יהודים וגם ערבים. היו לי גם חברים בין הערבים. נעים היה מנהל עבודה, נעים, איש יותר מבוגר, הוא היה מרכז את המחלקה של הריתוך בעצמו. אני אף פעם לא ראיתי שהוא ידע להלחים או הלך להלחים, אבל הוא את העניינים הארגוניים הוא סידר, והיה לו עוד יתרון נעים מאוד בשבילי, נעים היה גם שמו. הוא למד בבית ספר שנלר בירושלים, ודיבר כמעט פרפקט גרמנית. ערבי. כן. ערבי, yeah. ערבי. והוא לימד אותי שיר בגרמנית, אוח, אוח, אוח. אני באמת. הוציא אין גרוסוס, לוח. אי באמת, באמת. אתה לא יכול... אי אפשר. מתן. אי ביודע באמת. שיגעון, מחפק. אז אני רוצה לציין את זה שגם שם היו לי זמנים לא קשים. עדות אמת עבדתי קשה. אני לא בכלל חשבו על זה שאני מוגבל. למשל, נתנו לי גם להיכנס לתוך דוץ של הקטר.
ושם להלחים משהו. אבל בדרך כלל הדעים הזה מצא בשבילי עבודות שיכולתי לשבת אפילו ליד שולחן עבודה, והביאו לי את העבודות והייתי צריך למלא עם אלקטרונות את החלקים. ואיזה תנאים טובים היינו יכולים בתור פועל רכבת, יכולנו לנסוע. ברור. לאן? עד קנטרה. עד קנטרה, ואף קנטרה פעם לא נסענו. ועד צמח. זה מרגיז אותי עד היום, לא ניצלנו את זה. לא ניצלנו את זה. טוב, עד צמח נסענו. צמח. עד צמח נסענו, אבל בתל אביב נסענו. בהדר רק קרנו חודשיים, ועברנו לקריית חיים, נכון? כן, כן. זה התחילה באמת החיים הפחות או יותר נורמליים שלנו. וקריית חיים הייתה די צעירה, נכון? Mm-hmm. היו חמישה רחובות. חמישה רחובות, א', ב', ג', ד', ה'. ה'. החבר'ה בקריית חיים שהתחילו לבנות את הבתים, הם היו במצב כספי קשה, אז היו צריכים בהתחלה להזכיר חדרים. אבל כל פעם שמצב שלהם הסתפר, אמרו, טוב, עכשיו מספיק. אז היינו צריכים לעבור לבית של השכן או עוד קצת הלאה, עברנו את כל הרחובות. את כל הרחובות, א', ב', ג', ד', ה'. אבל תמיד יצאנו עם חברים, משמאל וימין, שכנים וגם אפילו ממול, נכון? ונשארים עוד חברים עד היום. מצאתי כן הגדה. מנעת קצת סביל לנומה פנדליליאן אפריקה, אמנון. Fährt nach Johannesburg. Wann? Sonntag. Und er wird die Lydia anrufen. Er fährt weiter nach Cape Town. Es ist sehr früh, wenn er in Johannesburg ankommt. Aber jener sagt, er darf sie ruhig wecken. Ich finde auch. Wieso? Weil die Grüße bestellen, wie schade es ist. Und dass sie auch fährt. Er wird schon alles erzählen. אבל אותה כבר הכרתי בפרנקפורט. מוניה. פה במקרה אנחנו קיבלנו בצריף, קיבלנו צריף יפה. זו הייתה הדירה, באמת דירה נורמלית. ושם גרנו כבר עם מיכל. מיכל נולדה בינתיים. אנחנו קיבלנו גם עזרה מחברת רסקו. לבנות ממש בית בקריית סטנט. וברגע שאימא... על יד כפר עטה. ברגע שאימא כבר לא הייתה גרה אצלנו, אנחנו עברנו לקריית סטנט. אני קיבלתי כאן שמה תנאים מיוחדים, בתנאי שאני אתחייב לבנות את הגדר של כל השכונה, את הפשפשים. את הפשפשים האלה, כן. ויחד עם חבר מהרכבת וורמס, אליעזר וורמס, שאנחנו עשינו בחצר שלנו, בנינו את הפשפשים האלה, וזה שיפר את המצב הכספי שלנו. וכשגרנו בקריית סטנט, אנחנו היינו מאוד חברים עם ה... ממש עם טוב, שוב פעם עם שכנים טובים. אנחנו התיידדנו. מהר מאוד וטוב מאוד. כן, במיוחד לצילי היה רוש חוש. אבל עם דיסטנס, איפה שצריך להיות. כן, על ידינו גרה משפחה, ילינק. כן. ויום אחד... צ'כים נחמדים. ילינק יום אחד באו אלינו ואמרו שבא אליהם, בא לארץ, מהנדס ריתוך מצ'כיה. והוא מתכונן לפתוח בית מלאכה לריתוך והלחמה בתל אביב. והם חשבו שאני אולי אהיה מעוניין. הוא מחפש רתח, ונסעתי לתל אביב, הקחתי איש מהנדס שמלץ. דוקטור. דוקטור שמלץ, שדרך אגב, סיפר פעם שהוא היה צריך גם להופיע במילואים בצבא, ועשו מפקד, ואחת המפקדים, הסמל, קרא את השמות של כל החיילים שם, וקרא שמלץ, רדלף, שמלץ רודולף היה שמו, הוא לא ידע לקרוא את השם שלו. אבל האיש הזה היה באופן רשמי מהנדס, אבל כמו שמתברר להביא
לפעמים התברר שהוא לא היה כל כך מומחה גדול, וגם לא היה לו כסף בשביל לבנות את בית המלאכה. והוא התקשר עם איש ביזנס, יקה טהור, מנקה שמו, הוא נפטר בינתיים, איש מאוד טוב, ושניהם יסדו את פלטכניקה בעם. פלטכניקה בעם נוסדה בשנת 1940, ולקחו את יוסף אברהם, לא, כבר שינינו את השם, אברהמי. אנחנו שינינו את השם אברהמי מאברהם לאברהמי, כדי שלא יהיה בלבול עם היוסף הזה. הרבה מאוד, הרבה פעמים, בלבלו. לא ידעו, עם יוסף אברהם, איך המשפחה ואיך השם הפרטי. אז אני ישבתי במשרד הפנים, זה היה בשנת, אני חושבת בשנת 46 או משהו, או 45. כן, אני חשבתי שכבר נצאנו, היינו שם. לא, מה פתאום? ישבתי 4 שעות עם עוד אנשים מובן, ושילמתי 25 אגורות בשביל היהודה הקטן. כן, זהו. ובינתיים נולדה גם תמר. תמר נולדה בקריית ביאליק ג', ועברנו עם תמה ומיכל לגור לקריית סטנט. לבית שלנו. לבית שלנו, פעם הראשונה. בית מאוד קטן, אבל נחמד מאוד. לא, שני חדרים. עם שני חדרים, אבל עם המטבח הייתה קשורה. המטבח ככה, היה קטן שקרה. היה קשור לחדר המגורים, ככה כזה. כן, כן, זה פינה היה... כזאת, פינת מטבח. לא הסתדרנו. אבל לא נשארנו שם הרבה זמן, מפני שקיבלתי את ההצעה לעזוב את הרכבת. זאת הייתה החלטה מאוד קשה. היה לי שם מקום בטוח לכל החיים. הייתי יכול לקבל שם פנסיה ותנאים יוצאים מן הכלל. וחשבתי שלעבוד יחד עם מהנדס ריתוך זה דבר גדול מאוד. וחיפשנו הזדמנות כזאת וקפצנו על הדבר הזה וחיפשנו דירה. אני בעצמי נסעתי לתל אביב. הייתה תקופה שהפציצו את תל אביב. הפציצו את תל אביב וכל האזור מסביב לנמל בחוף הירקון היו דירות ריקות. ושם קיבלתי דירה זילזול בחוף הירקון 282, נכון? משהו, 92, לא חשוב. בסוף, קרוב מאוד לנמל, ובבית הזה נולד הדורון שלנו. נכון. והמצב עכשיו אני מוכרח בקיצור לספר ש... שני היקים, זאת אומרת, השכי והיקה, המנקה ועם השמלץ, הם רבו, התחילו לריב. והצוחק השלישי היה אני. ואנחנו ראינו, אני ראיתי שיש מצב כזה שהם רצו להתפטר מכל העסק הזה, למכור. ואני ציפחתי את זה לחברים שלי, והיה לנו חבר טוב מאוד עוד מהכשרה, גם כן קאי פאואר, קורט בטמן. וקורט בטמן היה לו מקום עבודה אצל פיליפס, חברת פיליפס, שמכרה גם אלקטרודות לריתוך, ובגלל זה גם היה לי קשר איתו, והוא... גם סיפק אלקטרודות לבתי מלאכה של הרכבת בזמן שהייתי שם, ואני קיבלתי אפילו קצת אחוזים דרך זה. זאת אומרת, היה לנו קשר הדוק עם דו. סיפחתי את הסיפור על הפטכניקה, והוא אמר, בוא, אני נשאר בחוץ, אני, יש לנו קצת כסף חיסכון, ואתה תגיד שיש לך, קיבלת איזשהו ירושה או משהו, תגיד לבעל הבית שלך, אתה רוצה לקנות את הבית. אני חושב שהם היו מאושרים,
קניתי בתנאים מאוד מאוד זולים, קניתי, אני בעזרת של קורט בטמן, בתנאי שאני אקר אותו אחר כך, בתור שותף, קנינו בשנת 42, זאת אומרת, בצח כל הקשר הזה עם, עם זוג יקים וצ'כים ועתי, לקח בערך שנתיים, ורכשתי יחד עם קורט בטמן את הפלטכניקה בעם, נכנסנו עם כל המניות וכל זה, כדין וכדעת, וקנינו את זה. זה היה דבר גדול מאוד, וזה התחלה של פלטכניקה. אז אנחנו היינו פעם, אני יודעת מתי זה היה, לא חשוב לאיזו תערוכה במוזיאום תל אביב. ואנחנו עמדנו שם, ומאחרינו עמד זוג עם בחור, עם כנראה הבן, אז האבא אמר לבן, אתה רואה שם האיש הזה שצולע, אני שמעתי את זה, הוא הרתח הכי טוב בארץ. אני הייתי גאה מאוד, אבל זה היה נכון. התחלנו לייצר כיסאות הייעול, והתחילה בתחרושת שלנו, כיסאות הייעול. בטמן חשב שהוא יכול לנהל את העסק שלו שם לבד, והוא לא כל כך מצא עניין ברעיונות שלנו להתפתח את העסק שלנו ולעשות איזה ייצור של מוצר, ונפרדנו. אוטו בלאושטיין ירד לאמריקה. אנחנו עשינו הסכם מאוד מאוד ג'נטלמני בינינו, שחילקנו את הדברים מה יש לחלק, ואני התחייבתי עוד להרבה זמן לשלם כל חודש איזשהו סכום, והתחלנו את העסק צילי ואני לבד. וצילי נהיית דירקטורית, מנהלת של ה... פלטכניקה בעם, ונכנסה גם באיזה שנה זה היה? 60. 60 נכנסה לעבוד בפלטכניקה, היא היום יום בבוקר לפלטכניקה וניהלה את החשבונות. בשלב יותר מאוחר העסק גדל, קיבלנו הזמנות מבתי חרושת לספק לעובדים, למשל באריזה, כיסאות ייעול, כיסאות הייעול בכמויות רציניות. לפני זה אני צריך עוד לספר למה גם המצב הכלכלי שלנו השתפר במלחמה, מלחמת השחרור שלנו, 48, קיבלנו הזמנות גם מצה"ל. במשרד הביטחון, ועבדנו בשבילם גם כן עם המצאות יוצאים מן הכלל, ושילמו לנו מחירים יוצאים מן הכלל, ופעם הראשונה שיכולתי אפילו לרכוש מכונית. ועברנו... מכונית פיצלה. אה? פיצלה מכונית. פיצלה, אוסטין 7. אוסטין 7 משנת... 34. ועברנו אז לגור גם להרצליה, לגור בהרצליה, ולבנות שם בית קטן ונחמד. אחרי שהזמנות שלנו גדלו, פשוט מאוד לא יכולנו לספק, וחיפשנו קונה. שירחוש את הפלטכניקה. וזאת הייתה תקופה שרוב הקיבוצים חיפשו תעשייה. והתקשרנו לתנועות הקיבוצים וקיבלנו הצעות והצעות. והצעה הרצינית ביותר קיבלנו מקיבוץ ניצנים. ובשנת 1969
מכרנו, צילי ואני, את פלטכניקה לקיבוץ ניצנים. אבא, שהיית צעיר, רצית ללמוד רפואה. אחר כך, בכורח הנסיבות, הגעת להיות בכלל איש עסקים. היית מבסוט עם זה? אני הייתי מבסוט עם זה, מפני שהיו לי הצלחות. בהחלט. אבל זה לא ככה שאני... שלא רציתי להיות תעשיין או משהו כזה. לא, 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 לא היו לי שום שאיפות לזה. אני הייתי בטוח שאם הבן לא ייכנס לתוך העסק הזה, אני צריך להתפטר מהעניין הזה משהו יותר מהר, ועם רווח כזה שמאפשר לי באמת לנהל חיים נעימים בעת זקנה. וזאת גם המחשבה לרכוש הובי, שאני חשבתי כבר הרבה זמן על זה, שאני אלמד פיסול וציור, ועזרו לי מורים טובים מאוד. עזר לי פייגין, דוב פייגין, שאחד הפסלים הטובים בארץ, עזר לי מאוד. רודי לימן התחיל כשעברנו לגור בהצליה, עזרה לי מאוד רות דרי, שהיא נתנה לי עידוד יוצא מן הכלל. היא נעלה קורסים בצורה מאוד מאוד חובבנית, אבל היא ידעה לתפוס את האנשים שיש להם כישרונות ולעזור להם, לתת להם ספרים לקרוא. ואז בא הרעיון לנסוע לסאמר סקול בסלצבורג, זה אתה זוכר? וזה כבר היה פוש גדול מאוד בשבילי, זה יוצא מן הכלל, בית ספר, הרמה, בעקבות של קוקושקה. למדתי המון מזה. זה היה בית ספר בינלאומי. זה בהחלט בית ספר בינלאומי, ואנחנו בילינו שם ימים יפים מאוד. השתתפת גם בתערוכה? כן. היו תערוכות של חובבים. בשנה אחת, אני לא זוכר איזה שנה, נתתי שם פסל בשם ידידות, וזכיתי בפרס ראשון. הרבה מהיצירות של אבא הן בתחום האמנות השימושית. משלטים מקוריים לבתים, מנורות, שעוני קיר, שערים לבתים, וכמו שנטלי אומרת, בכל מקום בחיינו ניכרת השפעתו, אפילו על דלת בית השימוש בביתנו בהרצליה. ותדעו לכם שנטלי והדס אחראים למנה הראשונה. רגע, נירזן, אתה נורא. הגעת בשלבים השונים של הקריירה האומנותית שלך לרמות של אומן שהוא הרבה מעבר לאומן חובב.
ואומנם היו לך את הארוחות בבית, והיו לך את הארוחות במקומות אחרים, וכמו שאתה אומר, בעיקר פה את הארוחות שהיו לך ועדיין יש לך, ובאים פה הרבה אנשים, וההתלהבות היא באמת מאוד גדולה. אבל לא חסר לך באיזשהו מקום שלא הייתה לזה הכרה מעבר לזה? לא, אני אף פעם לא חשבתי אתוי כאומן. אני... יש לי כישרונות שהייתי יכול לפתח אותם, ודווקא, למשל, פייגין אמר לי לשמור על איזשהו קף מסוים, והוא כעס עליי שהתחלתי עם אומנות קינטית שמאוד משר אותי. אני חושב שאני פשוט מאוד התפצלתי יותר מדי עם כל מיני דברים, אבל דווקא זה נתן עניין לכל העניין הזה. אף פעם לא חשבתי אותי לאומן, ואני גם לא חושב אותי לאומן, ואין לי גם שאיפות כאלה. זה מה יש, זה בסדר. אין לי שום חששות, שום דבר מה שאני מצטער, מה שעשיתי לא נכון. הביזור שלך הוא בהחלט, והצלחה במגוון כזה של שטחים, זה בהחלט, לדעתי, אחד הדברים הבולטים ביותר בהצלחה של סיפור חייך, כמו שאתה אומר, גם בשטח הביזנס, גם בשטח האמנות, וגם בהחלט בשטח המשפחה, והמשפחה שיצרתם שניכם סביבכם, היא ללא ספק יש לה את החותם החזק שלכם. וגם בצורה שאתם משתלבים פה היום בקיבוץ, עם המוטו שלכם, של להיות מעורבים אבל לא להתערב. תספר לי קצת על זה. טוב, גם אמא יכולה להשתתף על זה, זה בהתחלה. אני חושב שאת השלט אני עשיתי עוד בהצליה, נכון? כן, ודאי, הוא הכין את זה. כשידענו שהולכים לקיבוץ מגן, הוא הכין את השלט הזה, נכון? זה בפעם הראשונה שבאנו למגן הבאנו את זה. הלכנו, למדנו את זה, קראתי את זה, יש פה מכון אדלר, שמטפל במיוחד בבעיות של קשישים. מבוגרים. של מבוגרים, והם הציעו אי פעם הסיסמה הזאת, ואנחנו תקף לקחנו את זה לסיסמה שלנו, וזה עובד, זה בהחלט עובד. אנחנו, הילדים והנכדים יודעים את זה, ואנחנו לא שוכחים את זה. ואנחנו מנסים גם להעביר את זה פה, בין החברים שלנו, המבוגרים כמונו, ומקבלים את זה פחות או יותר, אבל ברור שזה לא קל. זה לא קל לא להתערב, זה פשוט מאוד, הרבה פעמים לשתוק, ללמוד... לסגת. לא רק לסגת, אבל לשמוע, לשמוע ולשתוק. וזה חשוב, בכלל חשוב, שבן אדם מבוגר ימצא את מקומו וידע איפה מקומו ואיפה, מה תפקידו. יש לו עוד כמה תפקידים לא גדולים, לא משמעותיים, אבל במובן של חינוך ילדים ויחס לילדים, יש לאיש המבוגר בהחלט תפקיד בחיים. אחרי שהוא כבר גמר את כל הקריירה, יש לו עוד בהחלט להגיד פה ושם איזושהי מילה. אבל הוא צריך אף פעם שלא ישכח את הגבולות שלו, ושלא ינסה להיבלט. ומשל זה לא הבימה שלו, הוא כבר לא על הבימה. אנחנו ירדנו מהבימה. אנחנו מותר לנו למחוק כפיים, ולמכור, לפעמים גם לשרוק במובן של ביקורת, אבל אנחנו לא צריכים להיבלט ואנחנו לא צריכים להופיע על הבימה. בכלל אני מוצא אותך במצב רוח מאוד
מאוד אופטימי, ואנחנו מדברים פה, ואתה מספר לנו סיפורים, ואתה שמח עם, עם, עם משפחה נהדרת, כמו שמיה אומרת, עם, עם, עם אישה שנמצאת איתך הרבה שנים, ואתם חיים מאוד יפה ביחד. והכל נראה מאוד ורוד, אבל אין שום קצת תסכול. בכל אופן, רציתי להיות רופא מנתח, ולא היית, ולא נהיית. נתקעת לאנס... לא, אני היום יכול להגיד שאני לא מצטער על אף רגע ואף החלטה שהייתה לי בחיים שאני חושב שטעינו. מה את חושבת? בדיוק. אף רגע לא. אף רגע לא. היסוסים, בבקשה, היו לנו, וספקות. תראה, כשישבנו במגדל על המרפסת, ולא היה לנו, כמו שצילי סיפרה פעם, אפילו מיטה בשביל לישון על זה, בצורה כזאת, וחשבנו שם למטה בכביש, עובר איזה אוטו יפה, ושם אולי דוט אונקל אלפרד, היה לי אונקל אלפרד עם הרבה כסף שעשה סיורים בכל העולם, אז אני אמרתי לצילי, הנה אולי שם עוד דוט אונקל אלפרד. חיכינו לו כל יום. זאת אומרת, אנחנו היינו באמת אומללים, אומללים במובן המצב החיצוני, בפנים אף פעם לא. בתוכנו לא, אף פעם לא. אנחנו לא איבדנו את התקווה ולא את האהבה אחת לשנייה, לשני. ואתה אומר דבר נכון. עצם העובדה שאנחנו חיים עכשיו, אני דיברתי על חממה. אני אגיד לך עוד משהו, המחשבה לבוא הנה בראש נקי ו... עם, עוד, עם, עם מרץ ועם כוח בידינו, אלא אני עבדתי עוד בחשמליה בתקף בהתחלה. אחר כך התחלתי פה בעזרה של החברים פה ליצור פסלים, ועשיתי פה תערוכות ממש בהתלהבות של, של החבר'ה. היו לי פה 600 איש, פעם שעשיתי את התערוכה בהצליה, אני הייתי מאושר לו שהיו באים 600 איש. באו שם בסך הכל 100 איש או משהו. ופה באים 600 איש ומתלהבים ואומרים, יוסף, מה אתה עשית לי? זה בהחלט משנה את המצב רוח גם, ונתן לי במצב רוח טוב מאוד. למרות שאנחנו יודעים שהגענו לסוף הדרך, הגענו לסוף הדרך, עכשיו סוף נראה. זאת בעיה שאף בן אדם לא יכול לדרוש שהקהל יפתור לעצמו. זה כל אחד לעצמו צריך לפתור את זה, ואנחנו שנינו נפתור את זה בכוחנו, וזה זה, זה, זה הסוף שלנו. מגיעים זה, זה הטבע. לידה, פריחה ומוות. זהו. זה טבעי ביותר, אנחנו, אין לנו שום משקע של, כעס או ספקות, בהחלט שלא, בהחלט שלא.